עכשיו כל עמו ישראל, שבאמת התפילות והבקשות יתקבלו ברחמים וברצון. ערב טוב, אנחנו בשיעור חגיגי לקראת חג הפורים. משנכנס אדר מרבים בשמחה, וזה לא סתם. למה? כי החודש הזה זה חודש מאוד מיוחד. הוא חודש שמסמל על ענייני מהפך. תדעו לכם שברמת העיקרון זה החודש הכי גרוע בשנה. המן ישב והפיל גורלות, הוא היה בן אדם מאוד חכם. כמה שאנחנו מנסים להציג אותו בצורה כזו, ככה, המן היה מאוד מאוד חכם, הוא היה מסוכן. באותה תקופה, אחשוורוש שלט בכל העולם, 127 מדינות, והמן היה מספר 2. ואפילו אחשוורוש נתן לו את הטבעת. זאת אומרת, הוא לא היה בן אדם טיפש. וחוץ מזה הוא גם היה אסטרולוג גדול מאוד, מבין בכל מיני עניינים ככה קצת קורא בקפה ובקקאו למיניהם. והוא עשה גורלות והתברר לו שהחודש הכי גרוע בשנה זה דווקא החודש האחרון. זאת אומרת, אנחנו הרי מתחילים, היהודים מתחילים מחודש ניסן. אגב, הוא חשבן את התוכנית שלו לפי המזל של היהודים, לא לפי המזל שלו. זאת אומרת, הוא היה בקי בחגים שלנו. ואז הוא אמר, אנחנו מתחילים מניסן ומסיימים את השנה באדר. אז תמיד הסיום זה הכי גרוע. ומה קרה בחודש הזה? נפטר משה רבנו, עוד יותר גרוע. כי משה זה המושיע, המנהיג. משה הרי הוציא אותנו ממצרים בחודש ניסן. והנה הוא בסוף שנה, מה קורה לו? נפטר. הוא אמר, איזה יום זה הכי קשה של הפטירה? היום של השיבה. תראו, גם בשיבה, יש אנשים לא הספיקו לבוא ללוויה, אבל בשיבה עמוס. הוא אמר, משה רבנו נפטר בזין באדר, 7 ימים אחרי זין באדר, איזה יום זה יוצא? י"ג אדר. אמר, זה היום אני נותן להם את המכה. וזה באמת היה נכון. הגזרה הייתה על י"ג באדר, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מה שאנחנו עושים תענית אסתר, ביום של תענית אסתר. רק מה שקרה, ונהפוך הוא, שביום י"ג נלחמנו על נפשנו, וביום י"ד עשינו פורים, זה היום של שמחה. היה הניצחון, הניצחון הגדול. אולי המבוגרות כאן אולי זוכרות את מלחמת ששת הימים, את המתח, את הלחץ לפני כן, את החגיגות שהיו אחרי זה. אז תנסו לדמיין בעוצמה הרבה יותר מזה. זה בבת אחת לא היה לנו סיכוי, ובשנייה אחת המזל התהפך. לכן, החודש הזה הוא חודש שמסמל ענייני מהפך. עניינים של קיצוניות שהמצב יכול להתהפך מן הקצה אל הקצה. אז גם אם חס וחלילה, חס ושלום, יש דברים שאולי לא טובים או לא כל כך מסתדרים, שמגיע החודש הזה צריך לדעת שבשמיים, גם אם חס וחלילה יש משהו לא טוב, בחודש הזה אנחנו יכולים להפוך את הכל למצב של טובה. זה היתרון של החודש. לכן מי שנכנס אדר, מרבים בשמחה, תמיד צריך להיות שמח. אבל הפעם צריך להוסיף אובר. למה? כי ברגע שאתה שמח יותר, אתה מושך את הצד השני, הלא טוב, הופך אותו לצד של השמחה. אני אסביר למשל. יש לי איזה ברזל, עקום לצד הזה. אני רוצה להפוך אותו לצד השני, ליישר אותו, סליחה. אני רוצה ליישר אותו. מה אני צריך לעשות? לכופף אותו לצד השני, ואז הוא מתיישב. האיזון, זאת אומרת, כשאני נותן לו את הכיוון ההפוך, הוא יקבל את הקו המאוזן. בחודש אדר אנחנו מרבים בשמחה כדי להגיע למצב של איזון. אז זה למעשה החודש הזה. אנחנו פותחים אותו בעזרת השם, מתוך ששון ושמחה, שהקדוש ברוך הוא ימלא כל מי שעולות ליבנו לטובה. שנה שעברה, אני לא יודע אם אתם זוכרים, אבל לפחות חלק ודאי זוכרים, בעלת הבית בוודאי זוכרת, שכמו שזה שכחתי לציין, כמו מדי שיעור, אנחנו נברך את בעלת הבית ואת בעל הבית, שהבית ייפתח רק לשמחות, בלב שמח, בבריאות ובשמחה. זה לא פשוט, ההתמדה כל פעם, כל 3 שבועות, עוד הפעם ועוד הפעם, ותמיד יש מזנון עשיר בחוץ. אז שהקדוש ברוך הוא באמת ימלא פה את הבית בשפע של ברכה, בשפע של הצלחה, ביחד עם כל המשתתפים כולם. והחתן והכלה, כמובן שיראו בנים, בני בנים, מתוך בריאות ושמחה, בעזרת השם. טוב, אז בואו נצא לדרך. שנה שעברה דיברנו קצת על הדברים הנסתרים שמתגלים מתוך מגילת אסתר. מגילת אסתר נקראת אסתר על שם ההסתרה, והרעיון הוא להתבונן מתוך המגילה ולמצוא מתוכן את הדברים הנסתרים, את הנהגת השם. הרי כידוע שבמגילת אסתר לא מופיע שמו של הקדוש ברוך הוא.
סיפור, משתה, תולים את המלכה, בוחרים מלכה, אחרי זה שם המן מתעצבן על מרדכי, ובסוף תלו אותו על העץ וליהודים הייתה אורה ושמחה. זה בפשטות, אבל כשמתבוננים רואים איך הקדוש ברוך הוא מנתב את כל הדברים. לפני שניגע בנקודה, היום אנחנו רוצים להתמקד בעיקר על קטע מתוך מגילת אסתר שקשור לשאול המלך. למרות ששאול לא מוזכר במגילה, אבל אנחנו נראה דבר מאוד מעניין על דו-שיח שהתנהל בין מרדכי לבין אסתר, ונראה מה זה קשור אלינו כמובן, לא רק כמו שתמיד, צריך להביא קטעים מהתנ"ך וכו', אבל גם מה הדברים הללו נוגעים אלינו. אני רוצה רק לתת כאן זווית נחמדה על העניין הזה של איך הכל מתנהל בהנהגת השם. הבוקר בשיעור אמרתי לציבור שם שהשתתף, כתוב שבסוף המגילה שאחשוורוש, אחרי שהוא תלה את המן, הסתכסך איתו, תלה את המן ונתן למרדכי את בית המן. קרה פה דבר מאוד מעניין. המן צבר, הוא היה עשיר גדול, הרי הוא בא לאחשוורוש, אמר לו, אני נותן לך 10,000 כיכר כסף. אנחנו מדברים פה על כמה טונות של מתכת של כסף, ומקיאות כסף, טונות. זאת אומרת, הוא היה איש מאוד עשיר, ואחשוורוש אמר לו, לא צריך לקחת הכסף אליך, החזיר לו את זה בחזרה. לימים שהם הסתכסכו ואחשוורוש תלה את המן, הוא אומר למרדכי, תיקח את בית המן. במילים אחרות, כל העושר שהמן צבר כל החיים שלו, למי הוא צבר את זה? למרדכי. אז זה מראה לפעמים על הנהגת השם. אתה רואה בן אדם רשע, צובר, מצליח. אתה שואל את עצמך, רגע, איך יכול להיות אלוקים נותן לו? איך אלוקים נותן לו? כולם שאלו, איך אלוקים נתן להמן? אני אגיד לכם יותר מזה. כתוב שהמן, שנבוכדנצר החריב את בית המקדש, המן היה חלק מהחיילים של נבוכדנצר. והוא נכנס לקודש הקודשים ובזז אוצרות מקודש הקודשים. והרשע הזה עוד רוצה להרוג את היהודים ועוד מצליח. מה כולם אמרו? תראה מה זה, איזה רשע זה. רשע וטוב לו. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, חבר'ה, תחכו, שנייה, החיים לא מסתיימים מחר בבוקר. יש עוד המשך. ופתאום חולפת שנה ועוד שנה, והוא צובר ומטפס, ובמכה אחת תולים אותו על העץ, ואז פתאום מגיע האיש הכי צדיק בעם ישראל, מרדכי. והקדוש ברוך הוא ככה מסובב, שהחשברוש אומר לו, לך, אתה לוקח את כל ההוצאות. אז עכשיו שורה תחתונה, מי קיבל את הכסף? הכסף התגלגל, אבל בגלגול האחרון, על מי הוא נפל? על מרדכי. זה הוגן או לא הוגן? הוגן. זה מראה על הנהגת השם. אגב, מה מרדכי עשה עם הכסף? השקיע אותו בבורסה? לא. מרדכי... אולי נקדש? לא. מרדכי לקח את כל הכסף, עשיר כקורח, ואמר, את כל הכסף שאני קיבלתי עכשיו, אני מקדיש אותו לבית המקדש שייבנה. לאחשוורוש ואסתר נולד בן משותף שקראו לו דריווש, שאחשוורוש מת, דריווש היה המלך, ודריווש הוא זה שנותן את ההוראה לבנות את בית המקדש. בסדר, הוא נתן אישור, אבל צריך כסף, זה עון עתק לבנות את בית המקדש, זה עלה המון כסף, וכל היהודים היו דלפונים, כולם היו שם בגלות, לא הצליחו, לא ישבו על נחלתם שאתה אומר, כמו בתקופת שלמה, כולם התגייסו, כולם שמו כסף, בנו את בית המקדש. עכשיו כולם בגלות, כל אחד נלחם על הלחם והחלב. אז בסדר, הוא נתן אישור, אבל מאיפה יהיה כסף? אמר להם מרדכי, את כל הכסף שהיה להמן, הקדשתי אותו כבר לבית המקדש, ומעשרת אלפים כיכר כסף שרצו למכור את היהודים, בסוף זה היה הכסף שבנו איתו את בית המקדש. אז אני רוצה לסגור את המעגל. הגיע המן, בזז את האוצרות של קודש הקודשים, לקח אותם לפרס, טיפס, בסוף תלו אותו על העץ, העבירו את זה למרדכי, מרדכי הקדיש את זה לבית המקדש, זה חזר בחזרה. זה נקרא מגילת אסתר. כשאתה מתבונן, על פניו זה נראה הכל נסתר, הכל לא הגיוני, דבר שהוא לא מתקבל על הדעת, אבל אומר לך הקדוש ברוך הוא, תחפש אותי בין השורות, בין המילים, תראה שאין בעולם בן אדם שיכל להגות כזאת תוכנית, שהכסף יוצא מהמקום אחד, ואחרי כמה זמן הוא חוזר בדיוק בחזרה לאותו המקום, ואף אחד לא נגע בו. זה לא רצה, הוא החליט לשמור, כל אחד מסיבותיו הוא, אבל הכסף נודד ממקום למקום, טק, עד שהוא חוזר אחרי 70 שנה לבית המקדש. טוב, אז זה האסתר שבמגילת אסתר, אני רוצה ברשותכם
להתמקד פה על קטע בתוך דברי המגילה. כאשר מרדכי היהודי למעשה היה אחד מהאנשים הדומיננטיים ביותר במגילה, הוא פונה לאסתר, אסתר אחשוורוש, אחרי שתלו את ושתי, אז הוא עושה כמו איזה תחרות מי תהיה מלכה, ולקחו את אסתר בכפייה, היא בכלל לא רצתה להגיע לשם. לקחו את אסתר בכפייה, מרדכי אומר לה, את אל תעשי שום דבר מיוחד. כתוב גם במגילה שהיא לא ביקשה, כל אישה הייתה מבקשת, היו תנאים טובים. זאת אומרת, זה שהיא נבחרה להגיע לבית המלך, אגב, לא כולם נבחרו. אלו שנבחרו, היו נותנים להם כמעט שנה שלמה, הייתה חיה על חשבון בית המלך. על כל מה שהיא הייתה מבקשת, היו נותנים לה. ואסתר לא ביקשה שום דבר. במילים אחרות, בוא נסיים את הסיפור הזה ואני חוזר את הביתה. אבל הקדוש ברוך הוא תכנן משהו אחר, להשאיר אותה. היא נבחרה. דווקא היא זו שנבחרה מבין כל נשות העולם שהגיעו לאחשוורוש. מרדכי אומר לה, אני לא יודע מה יהיה בעתיד. רק דבר אחד, שממלאים את הטופס בכניסה, מאיזו ארץ, מאיזה עם את, מה שמשפחה שלך, תכתבי על הכל לא ידוע. לא ידוע, לא ידוע, לא ידוע, את לא יודעת מי את, מה את, מאיפה באת, מבחינת המלך את אנונימית. וזה הדבר מאוד מוזר. למה? מכיוון שאסתר היא הגיעה ממשפחה מאוד מאוד מיוחסת. היא הייתה מהמשפחה של מרדכי, הם היו מאותה משפחה. ומרדכי כתוב שהוא היה מרדכי, מרדכי בן יאיר, בן שמעי, בן קיש, איש ימיני. מי היה קיש? קיש זה שם כזה קצת מוזר, נכון? איפה מופיעה המילה קיש בתנ"ך? שאול המלך, שאול בן קיש. זה השם שלו. במילים אחרות, המגילה מדלגת פה על המילה שאול, אבל היא כותבת מי שבא אחריו, והיא כותבת את אבא שלו שהיה לפניו. במילים אחרות, מרדכי הוא מזרע המלוכה. הוא מהזרע של שאול, ואסתר שהייתה בת דודו, כמו שכתוב במגילה, גם היא הייתה מאותו זרע המלוכה. אז אחשוורוש שחיפש נשים מזרע המלוכה, הרי למה הוא התחתן עם ושתי? אחשוורוש לא היה מלך באמת. לא זרם לו דם כחול בעורקים. הוא היה סתם אחד שטיפס. היה חשוב לו שהאישה שלו תהיה בת מלכים, שהילדים יהיו בני מלכים. לכן הוא התחתן עם ושתי. בסוף הוא הסתבך, הוא רב איתה ותלה אותה. אבל עכשיו בטח שהוא יחפש אישה כזו שהיא תהיה מזרע המלוכה. אז עד רבה, יש לך פה תשוויצי, איזה משפחה מכובדת. אומר למרדכי, המשפחה, הכבוד, נשאיר אותו במשפחה. זה לא מספרים החוצה. זה מאוד מוזר, אף אחד אפילו לא מבין מה העניין ולמה. חולפים שנים. אמן עולה לגדולה. הוא הופך להיות המספר 2, הוא משכנע את אחשוורוש להרוג את היהודים, הוא גם הופך עושה כמו שדיברנו את כל התאריכים והאסטרולוגיה והעניינים, ומחליט על חודש מסוים, חודש אדר. מתי היה את הפלת הפור? מתי הפילו את הגורלות על להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים? באיזה יום זה היה בשנה? בליל הסדר. בליל הסדר. שנה לפני. כמעט שנה לפני. כמעט שנה לפני. בליל הסדר הפילו את הגורלות. ואז כתוב שמרדכי היהודי, על פי בקשתה של אסתר, היא ביקשה שיצומו 3 ימים. זה הפעם הראשונה בחיים שעם ישראל לא אכלו כלום בליל הסדר. מה יש בליל הסדר? צום. למה? כי אסתר אמרה לעשות את הצום. ופה מרדכי היהודי, אחרי הרבה מאוד שנים, כמדומני זה כמעט 7 שנים בערך, כמעט, קצת אולי פחות, שאסתר נשואה לאחשוורוש, בוא נעשה את החשבון, 9 שנים, שנייה אחת, 9, 5, אולי כמו 4-5 שנים, בערך 4-5 שנים, שאסתר לא אומרת לבעלה מי, זה משגע, אבל הוא לא הרג אותה, כי כבר פעם אחת הוא הרג מלכה, וזה סיפור להשיג מלכה פעם שנייה. אז הפעם הזו הוא סבל את זה שהיא לא מספרת לו מי, אבל תנסו לדמיין מה זה, בן אדם מתחתן, והוא לא יכול לדעת מי, האישה שותקת, היא לא אומרת לו מי, אישה שתקנית כזו, לא יודע מאיזו משפחה, לא יודע מה היא, הכל מאוד אנונימי. זה היה המצב עם אחשוורוש. ואז אומר למרדכי, לכי לאחשוורוש ותספרי לו מיד. תגידי לו שאת יהודיה ורוצים להרוג את היהודים, להגן על העם. ואז אומרת אסתר למרדכי, אם היית אומר לי את זה בהתחלה, שעשו את הירח דבש, ואז כמו שאומרים, הוא חיפש אותי לגדל אותי, ואז הייתי אומרת לו, אני יהודיה, אז זה מתאים. האווירה הטובה והאווירה המיוחדת, אבל עכשיו
הדם של היהודים הפך להיות כמו מים. כן. לא מתייחסים. אם עכשיו אני אגיד שאני יהודיה, לך תדע, זה התזמון הכי גרוע לגלות. בתזמונים הטובים אמרת לי, אל תגידי. אני שותקת, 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 מחכים לאיזה חלון הזדמנויות כדי, כמו שאומרים, להוריד את זה כמו שצריך. הבאת את זה בזמן הכי גרוע. ופה מרדכי היהודי אומר לאסתר משפט מאוד מוזר. אם החרש תחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. הוא אמר למשפט, תדעי לך, היהודים בכל מצב הולכים להינצל. זה לא משנה. העם ישראל חי וקיים בכל דור ודור, עומדים עלינו לחלותינו, הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. לצאת מהסיפור אנחנו נצא. אבל את, ושימו לב לתוספת, ובית אביך תובדו. מילא אם הוא אומר לה, את תובדי, בסדר, לא, איך אומרים, לא עשית את התפקיד שלך בזמן שצריך לעשות את התפקיד, אז כביכול עונש משמיים, הקדוש ברוך הוא ידע איך לפגוע בך. אבל פה כאילו הוא מקלל אותה. הוא אומר לה, את, הוא בית אביך, הוא מקלל כבר את המשפחה. הוא מדבר על המשפחה. הוא אולי שונה, כי הוא עושה הכל כדי להצליח. אבל אלה שלא עזרו במשפחה כדי להצליח, הלכו ביחד עם אסתר. למה הוא קילל את המשפחה? מה זה קשור? אם אסתר לא הולכת, אז אסתר לא הלכה. למה הוא מקלל גם את בית אביה? אז פה, הייתי רוצה ברשותכם לעזור כאן עניין שהוא טיפה עמוק, אבל הוא ייתן לנו הסבר על כמה וכמה אירועים שקרו בתנ"ך. תדעו לכם שבעולם ישנם שני ניגודיות, שני קצוות הקשת. קצה אחד זה עם ישראל. שעם ישראל נקראים בשם יהודים. למה קוראים לנו יהודים? למה ליהודי קוראים יהודי? יהודה. הוא משבט יהודה. יש פה מישהו כהן? כן. כן, אבל זה לא משבט יהודה. אז למה קוראים לכם יהודים? הכהנים זה מלוי. כהן זה אהרון הכהן, ואהרון הגיע משבט לוי. יש כאלו משבט בנימין, למשל. נשארו פה בארץ יהודה ובנימין ולוי. היו עוד קצת מאפריים. נשארו כל מיני קמצוצי שבטים. יעקב בירך את יהודה של קצת שבטים. יהודה הוא אמר לו, אתה יודוך אחיך. למה קוראים לנו יהודים? גם לכהנים קוראים יהודים. למה? מה הסיבה? לא, אבל כהן הוא לא מיהודה וקוראים לו גם יהודי. למה קוראים ליהודים יהודים? התשובה היא פשוטה, אנחנו קוראים יהודים לא על שם יהודה, לא להתבלבל. יכול להיות שהשקלו גם יהודה, זה לא סותר. אבל גם כהנים ולווים קוראים להם יהודים. מה הסיבה? יהודי, הכוונה היא מודה במציאותו של הקדוש ברוך הוא. זה הכוונה יהודי. יהודי זה מלשון הודעה. עצם היותנו בעולם, אנחנו למעשה מסמלים שהעולם הוא לא גשמי. הוא לא מקרי. העולם יש בו מימד רוחני. הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. זה יהודי. אגב, אם יהיה גוי, שיחליט גם הוא לקיים את המצוות של הבורא, והוא מתגייר, איך יקראו לו? יהודי. יהודי, ודאי, כי גם אתה מודה במציאות השם. אנחנו לא מחפשים גרים, אבל אם יהיה מישהו רציני, שהוכיח רצינות וירצה להיות יהודי, ברוך הבא, גם אתה מודה במציאותו של הקדוש ברוך הוא. זה צד אחד. יש את הצד השני, שזה עמלק. עמלק זה האנטיתזה של העם. אם באמצע יש כל מיני עמים, גויים, חלק עובדי עבודה זרה, מאמינים יותר, מאמינים פחות, כולם באמצע. מה הצד שמתנגד לנו? הצד הכותבי לעם היהודי זה זרע עמלק. עמלק מבחינתם אין מימד רוחני, השמיים ריקים. העולם שלנו זה עולם טבעי, עולם החומר, עולם זה הג'ונגל. הגדול אוכל את הקטן, אם אתם מחפשים לדעת מה זה הכוונה שאנחנו מתייחסים, איך המלאק מתייחסים, אפשר לראות את זה אצל הגרמנים. הגזע הארי. יש את הגזע העליון, יש את הגזע ממש כמו בטבע. אריות, נמרים, דובים, חרקים, רמסים, שקצים. מה לעשות? מזלך נולדת אריה או נולדת ג'וק. איך אומרים? תלוי, אחד יאכל את השני. מבחינתם הגזע הארי. מי שחזק שורד, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל לפני שהתחילו להשמיד את היהודים, הרי זה לא פשוט לקחת אנשים מצליחים, חכמים, להכניס אותם לגטאות ולרצוח אותם. צריך בשביל זה להכין תשתית פסיכולוגית מאוד מאוד רחבה. אז לקראת סוף שנות ה-30,
עשו בגרמניה סוג של פיילוט כזה, כדי לראות איך תיבחן דעת הקהל. מה? איך זה תופס. איך זה תופס. אמרו לאנשים שהם רוצים שהעם הגרמני יהיה עם חזק וגיבור, ולכן כל מי שהוא נכה, או אנשים פגומים, או איך קראו לזה, מבצע... ברח לי עכשיו השם. תכף אני... נתנו לזה שם כזה. ואנשים הוציאו מתוך הבית שלהם, ילדים פגועים, והורים שכבר סיעודיים, והעבירו אותם לשלטונות וחיסנו אותם לטובת זה שיהיה גזע איכותי. גזע, אגב, הם לא הראשונים שעשו את זה, קדמו להם היוונים. היוונים למשל, אם היה נולד ילד ככה, לא זה, אין סיבה לתחזק אותו בעולם. היו מחסנים אותו. אוטונזיה. כן, משהו מבצע אוטונזיה, אוטונזיה, כן. אז זה למעשה היה, ואז הם ראו איך הגיבו. והגיבו טוב, הגרמנים קיבלו את זה ברוח טובה, והשלב הבא היה לקחת אנשים בריאים, נורמליים, שפויים, שכל הפשע שלהם זה שהם נולדו יהודים. אז אם כבר אתה מתחיל לרצוח אנשים ומתייחס, זאת אומרת, אתה קורא לזה שזה בסדר, אז פשוט רק לנתב את זה בצורה אחרת, ממש מספר שנים לאחר מכן, 3-4 שנים, התחילו להרוג אנשים חפים מפשע, שכל הפשע שלהם היה יהודים. ההתנגדות הזו, בין עמלק לבין היהודים. השורש אגב זה דבר מאוד מעניין, יש ספר שנקרא שיחות עם ראושינג. זה ספר שעשו שיחות עם היטלר, איזה עיתונאי אחד שגם הסתכסך איתו אחרי זה, קראו לו ראושינג, והוא שאל את היטלר במהלך המלחמה עם אח שמו וזכרו, אומר לו, איך אתם הורגים יהודים? אז הוא אומר לו, מה זאת אומרת? אנחנו מנקים את העולם, זה לא להאמין, מנקים את העולם מהבעיות שהיהודים הביאו. מה הבעיות שהיהודים הביאו? אז הוא אומר לו, הבעיות שהיהודים הביאו זה את המצפון, יש אלוקים, אסור לעשות, המצפון. לאריה אין לו בעיה שהוא טורף פיל, אוכל, צריך לאכול. אבל תארו לכם שלאריות היה מצפון, איזה לא נעים, לתקוף ככה זברה, תראה איך היא מנסה לברוח, לבעלי חיים אין מצפון, הם חיים ומתנהגים איך שהם. הוא אומר, היהודים הביאו לנו את המצפון, אז אנחנו מנקים את המצפון וברית המילה. מה זה ברית המילה? ברית המילה הרי זה הקשר, זה הסימן שיש לנו עם שאנחנו עבדים של בורא עולם, שאנחנו קשורים אל האלוקים. אנחנו נגאל את העולם משני הדברים האלו, עפר לפיו, הם נעלמו ועם ישראל חי וקיים לנצח. לכן אומר האלוקים, כי יד אל קסיה מלחמה להשם בעמלק. אין לנו מלחמה עם אף גוי. יש גויים שאנחנו עושים איתם שלום, חוץ מאלה שהיו פה בארץ, אז זה העניין אחר, אבל הם גם יכלו ללכת. עם עמלק, אומר האלוקים, אותם צריך להשמיד מעל פני האדמה. או אתם, מחות תמחה את זכר עמלק. תכף נדבר על הפרקטיקה של זה, אבל קודם כל על העיקרון. איפה שמענו שצריך למחות עם? התשובה היא, אומר האלוקים, זה בדיוק המתנגד לעם היהודי. אם אנחנו מסמלים את שיא הקשר עם האלוקים, הרי הם מסמלים את שיא הקשר עם עולם הטבע. הם ההפוך מאיתנו. לכן אין שניהם נמצאים גם יחד. המלך של פעם הוא המלך של היום. היום, תכף אני אדבר על הפרקטיקה. בוא נדבר מה צריך לעשות, מה המצווה. המצווה הייתה למחות, למחות את זכר המלך. רגע, איך מוחים את זכר המלך? מי זה המלך? מי זה המלך? באותה שאלה. תכף, אתם מיד, אתם מיד יורדים לפרקטיקה. שנייה. נשים או לא נשים? חיזבאללה. תכף, תכף, תכף. לא כל מי ששונא יהודים הוא המלכי. אנחנו נלחמנו עם הכנענים ועם האמורי וסבלנו מכל מיני עמים פה מסביב. הם לא היו המלכים. המלכים זה עם אחר. הגדרה של המלך, בתקופות קדומות ידעו איפה הם. היה להם מושב ותחום אזור שבו הם היו חיים. העם הזה צריך למחות אותו. מה זאת אומרת למחות אותו? אני יכול לקחת עכשיו אקדח וללכת לחפש המלכי ולהרוג אותו? לא, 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 לא. אומר הקדוש ברוך הוא, קודם כל אתם צריכים להיכנס לארץ ישראל. ארץ ישראל, לא במדבר. כתוב שיהושע במדבר חלש על המלך ועמו לפי חרב, אבל הוא לא הרג את כולם. עניין המחייה להשמיד אותם, זה עניין שבו צריך לעשות שעם ישראל יושב על אדמתו, קודם כל. אחרי הכיבוש, גם יהושע לא עשה שום דבר. כבשו את הארץ, איש איש על אדמתו ונחלתו. שלב ראשון. שלב שני, שיהיה מלך בעם ישראל. הציווי למחות את זרע המלך מגיע מהמלך.
השורש יושב צריך שיהיה היררכיה מאוד ברורה. עם ישראל על אדמתו, מלך מסודר, ועכשיו שמבחינת עם ישראל העסק מבוסס, אפשר להשמיד את הזרע המלאק, ובמקביל לקדש את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, ואז מגיע התיקון שהוא התיקון השלם. מתי הייתה ההזדמנות הזו? ששאול הפך להיות למלך. עם ישראל על אדמתו כבר שנים. עליות, מורדות, אבל הפעם הראשונה שיש מלך בעם ישראל, זה שאול. ואז מגיע שמואל הנביא. אומר לשאול, המצווה הראשונה שלך, הראשונה. אומר לו, לך ומחית את המלאק. הנה זה הגיע, שנים חיכו לזה. היום יש את הנתונים. קדימה, המצווה שלך זה ללכת ולהרוג את המלאק. לא, תמחה את זכר המלאק. שאול יוצא למלחמה. ואז קורה כאן דבר מאוד מוזר. הוא באמת נלחם, והוא הורג את כולם. אבל, הרגע, חוץ מבן אדם אחד, ושנייה אחת, חוץ מהצון והבקר. היה, למלאקים היה הרבה רכוש. ואז אמרו לו העם, מה, למה להרוג סתם, להרוג בעלי חיים? אולי, ככה באו בצדקות, ניקח אותם ונקריב אותם קורבנות להשם. כאילו, נמצא לזה אלטרנט, לא חבל לזרוק? בוא נתרום לבית הכנסת. למה לזרוק? למרות שהציווי היה גם להרוג את כולם, תמחה את זכר המלאק. עכשיו בינינו, באמת, מה אכפת לו מבעלי חיים? אלה בני אדם, אבל מה עשה כבשה? מה השמה הכבשה שהיא נולדה בעדר של המלאקי? הרי באותה מידה יכלה להיוולד בעדר של יהודי. הכבשה היא כבשה, היא לא משהו שקשור לבני אדם. אז פה הסוד הגדול. המלאקים היו מחשפים. והם ידעו להפוך את עצמם למצב של בעלי חיים. אתה רואה בעל חיים? זה לא בעל חיים. זה כן בעל חיים. לא יודע אם אתם יודעים, אולי זה נשמע לכם פוחר, אולי זה קצת דברים מוזרים, כן? אבל מי שקצת בקים, היום את האמת היא, אני אומר לכם, כל מה שקשור לכישוף, זה התנוון העסק הזה. זה כבר לא, יש עדיין כאלה שעושים כל מיני כישופים וכל מיני דברים, אבל זה לייט, זה לא באמת, זה לא העוצמות, זה לא העוצמות. זה זרזות ידיים. קצת, לא, אני לא מדבר על אחיזת עיניים, אני מדבר על כישופים, כוחות טומאה. אגב, דבר מאוד, במזרח הרחוק יש קצת כאלו שחזקים בזה. אני לא מדבר על אחיזת עיניים, מדבר על אנשים שכמו שלהבדיל צדיק יכול בכוח של קדושה להביא מזור ולעשות דברים חיוביים, אז תמיד יש את המקבילה. יש כוחות של טומאה. ויש באמצע את אותם אלה שעושים להטוטים. אני לא מדבר על הלהטוטים, זה שטויות. מדבר על אנשים שיכולים לפעול פעולות בצד הלא טוב, בצד השלילי. זה כוחות של כישוף. למה יש אותם בעולם? זה לעומת זה עשה אלוקים. זאת אומרת, הקדוש ברוך אומר, אם יהיו צדיקים, כמו הבבא סאלי, שיגיד מילה ויקים בן אדם נכה על הרגליים, אז במקביל יכול להיות בן אדם עם כוחות טומאה, שיעשה, להבין יעשה את זה מהצד של התנועה. למה? כדי שתמיד תהיה בחירה חופשית. ואז אתה תבחר אם אתה נוטה לרע או נוטה לטוב. כי אם יעמוד צדיק כזה גדול מצד אחד, ומהצד השני אין כלום, אז ברור שאתה תלך עם הצדיק, זה הקלף המנצח. לכן תמיד יש כוחות קדושה וכוחות טומאה זה לעומת זה. סיפר לי איזה יהודי אחד שהיה לו איזה חבר במזרח, מסוי איזה טיול, הגיעו שם איזה מנזר, לא משנה. היה שם איזה נזיר, איזה פקיר עודי, והחבר שלו אומר קצת הסתלבט עליו. לא יודע, הגיע מהארץ, הכל סחבק, הכל זה, מה עכשיו יושב לי פה, עושה כל מיני דברים. וכנראה הוא קצת פגע ביותר מדי. הוא הסתכל עליו, אמר לו, אתה רוצה לראות שאתה לא תישן יותר? הוא אומר, לא נראה אותך שאני לא ישן. כנראה הוא היה חרבן גדול, זה היה ישן עד 10 לפנות בוקר. הוא אמר לו, אתה לא תישן. לא יודע מה הוא עשה שם, דפק קצת, קילל קצת, קשקש קצת. אומר הבן אדם, עד היום על כדורי שינה. לא מצליח לישון נורמלי. בן אדם צעיר, בריא, פשוט תקע אותו. זה כוחות של טומאה, זה אין ספק. יש כוח כזה שנמצא בעולם. אבל זה שטויות, מה זה אישן או לא אישן? הם היו אנשים בעלי כישוף, ממש, שיכלו להפוך בקשפים, בן אדם לבעל חיים, ובעל חיים, לא לבן אדם, כמובן הכל שם זה רק חיצוני, זה לא דבר מהותי, אבל הם התהפכו לבעלי חיים. אמר לו שמואל לשאול, אתה לא מרחם על אף אחד, גם לא על בעלי חיים, כי אם אתה פוגע בבעלי חיים, פגעת באותם המחופשים.
מה שקרה, יש לנו היום המלאקים. איך זה קרה? כי חמלו על הצום והבקר, לילה אחד. ובאותו לילה ברחו אותם אלו שהפכו מכישופים, חזרו לבני אדם וברחו כל עוד נפשם בם שלא לא יחסלו אותם. בן אדם אחד שאול משאיר אותו. הגג מלך המלאק. המלך של המלאק. מה הסיבה שהוא השאיר אותו? מה הסיבה שהוא השאיר אותו? המפרשים כותבים דבר מאוד מעניין, שהוא הסתכל על הבן אדם הזה, וראה שעתיד לצאת ממנו בן אדם צדיק מאוד. שנים, שנים רבות לאחר מכן, יצא ממנו בן אדם צדיק, שלימד תורה בבני ברק, אגב. כן? אני מדבר איתכם כמעט, לא, לא עכשיו. כמעט, בתקופת התנאים, אני מדבר משהו כמו לפני 1600 שנה, 1700 שנה, ומופיע השם שלו במקורות, קראו לו רב שמואל בר שילת, זה היה השם שלו, והוא היה מלמד ילדים, מלמד מורה שמלמד תורה לילדים, והייחוס שלו בשורשים, הוא היה יהודי קשר לכל דבר ועניין, אבל בשורשים הוא הגיע מהגג מלך המלאק, הוא בשורשים המלאקי, ראה אותו, הייתה להם ראייה שראו גם קדימה, מה עתיד לצאת מהבן אדם. עובר שמואל, הוא רואה המלאקים, אומר אותם צריכים להרוג, ופתאום הוא מסתכל על בן אדם, מלך המלאק, אומר בוא נה, ממנו יש ניצוץ של קדושה, משהו קדוש יוצא ממנו, נשאיר אותו בשביל שאול, בשביל שמואל לשאול אותו. הכניסו אותו לבור בית הכלא, עד מחר בבוקר, מחר מגיע שמואל, ונראה מה עושים, מתעוררה פה שאלה, באותו לילה. הקדוש ברוך הוא מתגלה לשמואל הנביא. אומר לו, לך תגיד לשאול שהוא כבר מלך לא יהיה. נתתי ציווי אחד. מה כל הפרצות הללו? מה כל כך פשוט לקיים את הציווי? מה שאני אמרתי. הוא לא עשה את זה. אומר לו הקדוש ברוך הוא לשמואל, תגיד לו, לך מחר בבוקר, תגיד לו שהוא כבר לא יהיה יותר מלך. את המלוכה יתנו למישהו אחר. הוא לא אמר לו, מי לימים זה היה דוד המלך. הוא הבא בתור. אגב, גם דוד מחפש את העמלקים, אבל בסיטואציה קצת שונה. דוד זה היה קצת יותר בעייתי, כי דוד לא הגיע מזרע רחל. שאול היה מבני בניה של רחל. ורחל, כידוע, לא רק מזה, הוא היה משבט בנימין. ובנימין הוא היחידי שלא השתחווה לעשו. הרי כולם השתחוו לעשו. יהודה ולוי שפגשו את עשו, יעקב נפגש עם עשו, אז כל הילדים של יעקב השתחוו לקראת עשו. היחידי שלא השתחווה, מי זה היה? בנימין. למה בנימין לא השתחווה? כי הוא עוד לא נולד. הוא נולד אחרי. לכן, את צודקת, לכן היה בו כוח. לכן רק לא יש, הוא מעולם לא קרא לצד של עשו. אז היה בו כוח. לכן שאול שהגיע מבן קיש, משבט בנימין, היה בו עוצמה שהוא אכל לחלות את זרע המלאק. למה פספסת? למחרת מגיע שמואל. והוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא, מה עשותך? אתה מלך כבר לא תהיה. תביא לי את הבן אדם הזה שהשארת, אין פה שאלות. צדיק, מה יצא, לא יצא. היית צריך לעשות את הציווי של הבורא. ואז כתוב ששמואל הנביא, שהיה משבט לוי, ושבט לוי בחיים לא נלחמים, ולא יוצאים למלחמה, וכל החיים שלו היה בבית המקדש, במשכן, בא שמואל ואמר להגג, כאשר שיקלה מנשים חרבך, הרי אתה מלך המלא, כמה נשים השארת אלמנות בשדה הקרב כי הרקת את הבעלים שלהם. כן, תשקל מנשים אימך, גם אימא שלך תהיה אימא שקולה. ואז הסתכל עליו, אגג, אמר מה, הזקן הזה עם הזקן הלבן, מה הוא יכול לעשות לי? הולך, חשבתי, יביאו איזה לוחם, הייתי נכנס ללחץ, אולי מישהו רוצה לחסל אותי. אבל הזקן הזה, שמואל הנביא, פתאום שלף חרב גדולה, וישסף, שאול שמואל את הגג מלך המלאק, הוא הרג אותו. בחיים הוא לא נגע בזבוב, אבל פה היה מצוות השם. זה היה ציווי. אנחנו פותחים את מגילת אסתר, ואנחנו קוראים שהמן בן המדתה הגגי צורר. היהודי, מה זה הגגי? מזרע הגג, איך יכול להיות שהוא מזרע הגג מלך המלאק? שימו לב איזה פנצ'ר קרה באותו לילה. באותו לילה שהורידו את הגג לכלא, עד מחר בבוקר שסוגרים את העניין, הוא לא ברח. החברים שלו, שנשארו שם בחיים, שגם על הצאן והבקר חמלו, ידעו שהזמן של המנהיג הוא זמן קצר מאוד. לך תדע מה יהיה מחר בבוקר. הורידו לו באותו הלילה אישה לבור, ולמחרת שהרגו אותו, היא כבר הייתה מעוברת. מה יצא מזה? אדם שקראו לו המדתה. מה יצא מזה? אדם שקראו לו המן.
המן בן עמדתה האגגי, צורר היהודים. מי מנסה להשמיד, להרוג, לאבד את כל היהודים ביום אחד, מנער ועד זקן, לא חומל על אף אחד, מי זה? המן בן עמדתה האגגי. אז אתה ריחמת לא להרוג את כולם, תמחה את זכר המלאק, הפכת להיות רחמן. בוא תראה מה התוצאה של הרחמנות שלך. סיבכת את כל היהודים כולם. יש לשאול... אחרי שכבר יש המשך, אז מבני בניו של המן. זהו, סיימנו, ברגע שיש המשכיות. אבל איך הייתה המשכיות? הרי באותו ליל, למחרת בבוקר זה כבר נגמר. התשובה היא, הלילה הזה זה הלילה כישלון. זה הפספוס הזה שהיה באותו לילה לשאול, גרם שנולד המן, גרם לכל הבלגן שנוצר. יושב מרדכי ואסתר, שניהם מבני בניו של שאול המלך. מרדכי היהודי יודע שלסבא שלו יש חטא. הרי זה ברור, הוא נפטר. וסבא שלו כביכול פגם, עשה פה איזה פגימה מסוימת. הוא לא עשה את דבר השם. ופתאום המלך החשברוש הורג את ושתי, ומחליט שהוא מחפש מלכה. ומגיעים אליו הביתה ולוקחים את המלכה, כי את המלכה, לוקחים את אסתר. מרדכי הסתכל על הכל בהנהגה מאיתו התברך. מישהו יכול לקחת את אסתר מהבית? היו אנשים, אמן, סתם דוגמה, הפוכה. אמן כתוב, רצה שהבת שלו תהיה מלכה. והוא אמר, אני אדאג להכניס אותה שם לזה, ואנחנו נעשה מכרז תפור, והיא תיבחר להיות מלכה. אני הרי מכיר את המערכת מבפנים. הוא היה בטוח שהבת שלו תהיה מלכה. אני רוצה להגיד לכם, את הבת של המן לא לקחו לארמון המלוכה. היא בכלל לא הגיעה לתחרות הזאת. היא לא הגיעה אפילו לתחרות. מה הסיבה? מה הסיבה? היא הייתה, לא, היא הייתה חלתה פתאום באיזה מחלה. אמרו לו, לא, לא שייך להביא אותה בכלל למלך. אז לא עוזר קשרים. השאירו אותה בבית. אסתר נמצאת בבית, לא רוצה ללכת. מגיעים לבית, לוקחים אותה בכפייה. מרדכי אומר, אני לא רואה את זה כמקרה. אמן, עם כל הקשרים, לא מצליח להכניס את הבת שלו לארמון. אני מנסה להחביא אותה, לוקחים אותה בכוח, מכניסים אותה לארמון. הוא אומר לאסתר, תשמעי, אם את נכנסת, כנראה שיש לזה סיבה. לכן אני מבקש ממך קודם כל, בוא נראה לאיפה זה עומד להתגלגל, אבל אל תזכירי את העניין של שאול. אל תזכירי שאת מלכה, מזרע המלוכה. בואו נראה לאן הדברים הולכים להוביל. חולפים מספר שנים, ומרדכי יושב בסבלנות, הוא אומר, אין פה מקרה. אסתר נבחרת להיות המלכה, והיא מטפסת, והמן מטפס. ומרדכי עומד מהצד ואומר, משהו פה צריך להיות תיקון. הוא מזרע המלך, אני יודע בדיוק מי זה סבא שלו. ואני יודע מי זה סבא שלי. וסבא שלי וסבא שלו נפגשו כבר פעם אחת. והנה אנחנו נפגשים עוד הפעם, פעם שנייה. מישהו פה צריך לעשות את התיקון. ואז מגיע הרגע להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. זו סגירת המעגל. אומר מרדכי לאסתר, עכשיו, לכי תגידי שאת יהודיה. הרי זה הרגע הכי פחות נכון להגיד. אומר לה, אני לא מסתכל בכלל על תכנונים בדרך הטבע. אני רואה פה את המערכת רוחנית יותר. את צריכה לעשות את התיקון, להשמיד את זרע המלאק. את צריכה להשמיד את המן. אם לא תלכי, אז רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, כי אלוקים יציל אותנו. אבל מה איתך? מה עם בית אביך, בית אביך במילים אחרות, מה עם שאול? שאול הרי צריך לתקן את אותו חטא שהוא לא הרג את אגג מלך המלאק. הנה אני ואת, הנכדים, אני מהמקום שלי בצום ובתפילה, ואת במקום שלך בהשתדלות לגשת לאחשוורוש ולהסתכן שאת בת שלא ברצונו, אנחנו יכולים לתקן היום את החטא של סבא. ואז נסגור ונעשה את השלמת המעגל. אסתר שומעת את זה, והיא עשתה פה מסירות נפש. היא אומרת לו, אני אגש, וכאשר עבדתי, עבדתי. זאת אומרת, במילים אחרות, היא ידעה שהיא הולכת על מסלול, שהיא לא חוזרת כבר. סיימנו. אם היא פה לא תצא, כבר חיה. אבל זה לא משנה התוצאות. היא לפחות יודעת שהיא יכולה לבוא לשמיים, להגיד, עשיתי ריבונו של עולם, הכי טוב שיכול להיות כדי לתקן את הטעות המשפחתית. מה היה הסוף? הסוף היה לא רק שהיא לא עשתה נזק, אלא היא הביאה את הנס הגדול ביותר, מגילת אסתר. לכן לא קוראים לזה מגילת מרדכי, ולא מגילת המן, ולא מגילת אחשוורוש. היו הרבה דמויות דומיננטיות פה בסיפור.
הדמות שעל שמה נקראת המגילה, זו מגילת אסתר. למה? כי היא למעשה עשתה את כל נקודת המהפך. היא הגיעה והיא משכה את המלך למשתה, והיא אמרה לו שיש לו משהו לספר לו, סודי, מה הסודי? הסוד היחידי שהיה ביניהם, זה מי? אז הנה, היא אומרת לה, אני אספר לך מי אני. ומגיע המשתה הראשון, והיא לא מדברת מילה. וכאילו, קשה לה לספר את הסוד. ואז היא אומרת במשתה השני, תבוא מחר, ומחר אנחנו נדבר. אבל בינתיים היא מצליחה להדליק את החשברוש. היא אומרת לו למשתה, תבוא עם המן. והחשברוש לא היה טיפש. אומר, למה היא רוצה את המן? ואז הוא התחיל לחשוב שאולי מישהו רוצה להרוג אותו. והיא רוצה להתחתן עם המן. ואז בלילה הוא נדדה שנת המלך. ומפה כבר הכל היסטוריה. ולמחרת, כשהם יושבים למשתה, כבר עבר חתול שחור בין החשברוש להמן. כי למה אשתו רוצה לשבת עם המן? אז הוא כבר כועס עליו. ואז אסתר אומרת, תדע לך שמישהו רוצה להרוג אותי. מי? ואז היא מצביעה על המן, היא אומרת לו, הוא רוצה להרוג אותי. ואז החשברוש ממש יצא מהכלים. את ושתי, הוא כבר דאג לחסל, הוא שם אמר ממוכן, זה היה המן, הוא אמר להרוג את ושתי. הרגתי את ושתי, לא מבין עד היום למה, אבל הרגתי אותה, ופתאום עכשיו המן הזה רוצה להרוג גם את המלכה השנייה? מה, הוא מחפש להרוג מלכות? מה זה עושה לו? ואז החשברוש מתעצבן, והוא אומר, תלו על העץ. וברגע שתלו את המן על העץ, למעשה נסגר המעגל. ואז אסתר מגלה לחשברוש מי הוא מרדכי, ומה הקשר שלו, ואיפה התיקון שלהם. ואז אומר החשברוש שאת כל מה שהיה להמן, מחזירים את זה בחזרה למרדכי. ופה למעשה הושלם התיקון של שאול על אותה הטעות שהוא עשה בפעם הראשונה. את האמת היא שעדיין אין לנו מחיית המלאק. שאלנו היום איך מוכרים את המלאק, אז אי אפשר. הסיבה היא קודם כל כי זה לא עם מסודר, שיושב על אדמה, פעם היו עמים מסודרים יותר, אבל היום עם כל הבלגן והתרבויות שהתבלבלו, אז הם מפוזרים בכל העולם. יש סימנים לזהות זרע עמלק, אפשר לזהות אותם, אבל אסור להרוג אותם. למה? כי לנו אין את הנתונים. בפועל, לא כל ישראל על אדמתם, אין עדיין את מלך המשיח, חסרים את הנתונים שלנו כדי שאנחנו נעשה מחיית עמלק. אבל מדי שנה אנחנו מוכרים את המלאק. במה זה בא לידי ביטוי? קודם כל בעצם הזכירה. עצם זה שאנחנו כל שנה מזכירים שיש אנטיתזה לעם היהודי, אלו שמתנגדים לבורא עולם, ואנחנו מוכרים לפחות בפה, בדיבור, רוקעים ברגליים, תמחה את זכר המלאק. אבל המפרשים אומרים שמחיית המלאק גם נמצאת בתוך הלב שלנו פנימה. מה זה המלאק? המלאק זה היצר הרע. זה שמתנגד, זה שמתנגד כביכול לבורא עולם. ברגע שאנחנו מתגברים ועושים מצווה, כל מצווה שהייתה לנו התמודדות, כן לעשות, לא לעשות, ובחרנו ועשינו מצווה, מכינו את העמלק שנמצא בתוכנו. דוגמה למשל, לשון הרע. אם יש ככה איזה משהו עסיסי, בא לך לדבר. בא לנו לדבר. זה יצר הרע שעובד על כל העולם. אתה לוקח את כוח הדיבור, שזה הכוח הכי עוצמתי שהשם נתן לנו, ומשתמש איתו לרע. מצד אחד אנחנו מבינים שזה לא בסדר, אף אחד לא חושב שזה בסדר. מצד שני זה מאוד מפתה, זה מאוד חזק. ברגע שבחרנו את הבחירה הנכונה, והתגברנו ולא דיברנו, עשינו בפועל מחיית המלאק. ותאמינו לי, זה הרבה יותר קשה מאשר ללכת במלחמה או להרוג אויב. רק את האויב, אתה מרגיש חזק, גיבור, גדול, פה אף אחד לא יודע. זה משהו פנימי, זה משהו בתוך הלב, התגברת או לא התגברת, או כל מצווה שבן אדם מתמודד, שם נמצאת מחיית המלאק הפנימית שלו. אני רוצה לרדת לקראת נקודת הסיום. סיפור מאוד מעניין, אומנם היום אנחנו לא מוכרים את המלאק בפועל, אבל תאמינו לי שהקדוש ברוך הוא רוצה, אז הוא מסובב גם את מחיית המלאק. הסיפור הזה זה סיפור שרק בורא עולם יכול להוציא כזה סוג של מחיית המלאק. הוא קרה לפני מספר שנים בארצות הברית. היה יהודי שגר באיזה שכונה, והבעל הבית שלו אמר לו שהוא סיים את השכירות, והוא לא רוצה יותר להמשיך להזכיר לו את הדירה. במילים אחרות יש לך תאריך לפנות את הבית. באותו יום שהודיעו לו על פינוי הבית, באותו יום פיתרו אותו מהעבודה. כאילו היום השחור. בקיצור, זה היה יום ראשון בשבוע. הוא החליט שהוא יעשה סיבוב בשכונה, שכונה אולי ליד, ויראה, אולי יחפש איזה דירה להשכרה, איזה משהו.
הוא נוסע עם הרכב, הוא עבר ליד, ברחוב שם המרכזי, הוא עבר ליד מבנה של כנסייה. וביום ראשון הנוצרים שם הולכים להתפלל שם בזה שלהם. ובדיוק יצאו איזה זוג מבוגר, והלכו לי איתם על המדרכה, לא יודע איך, אבל האוטו איבד את, את הכיוון שלו, וכמו נשאב אליהם כמו מגנט. והוא פשוט נכנס בזוג הזה, הרג על המקום את הזקן, וגם הזקנה נפצעה קשות ונפטרה אחרי מספר ימים. זה כאילו, אם אתם מחפשים את המזל השחור, זה המזל השחור. לא יכול להיות יותר גרוע מזה. טוב, כמובן הוא נעצר במקום וזה, אבל בסופו של דבר התברר שהוא אמר, אני לא יודע מה קרה, אבל האוטו ברח לי, מה ברח לך? אתה מחזיק עם שתי ידיים. התברר שעשו את החקירה, היה שמן על הכביש. באמת הוא לא אשם. טוב, אז שחררו אותו, אבל הוא כבר לא נרדם בלילות. התמונה של הזוג, המבטים, שהאוטו מתקרב, ואיך הם מסתכלים, בן אדם נבעט, רגע לפני שפה, התמונה שלהם לא הצליחה לזוז לו מהעיניים. הטראומה, הוא היה צריך פסיכולוג רק כדי להוציא אותו מהטראומה. אשם או לא אשם, אבל תכלס, נהרגו אנשים על ידך. הגיע היום שהוא היה צריך כבר לפנות את הדירה, והוא יצא, עשה איזה סיבוב באיזה מקום, וראה שלט להשכרה. התקשר למספר, ענה לו איזה מישהו, אמר לו, הדירה פנויה מיידית, עם התחולה שלה, ואם אתה רוצה כאן תזרוק את התחולה לפח, אני מזכיר את הבית איך שהוא, משהו. הוא אמר לו, בסדר. הוא נכנס לראות את, את הדירה להשכרה. כמו שהוא נכנס, הוא נעמד כאלם. איזה תמונה הייתה בכניסה לבית? הזוג שהוא פגע בהם. הזוג שהוא חיסל אותם. אבל אז, הוא כבר כמעט נסוג וברח, רודפים אחריו. אבל אז הייתה תמונה ליד של אותו זקן שהוא צעיר. עם קסקט של אס-אס של הגרמנים, מסתבר שהבן אדם הזה, במלחמת העולם השנייה, היה אחד מהצוררים הנאצים במחנות ההשמדה. והדבר הנורא, שהיה כתוב את השם שלו ואת הדרגה שלו. השם שלו זה שם שליווה אותו כבן לניצולי שואה כל החיים. אבא שלו סיפר לו, שהיה להם במחנה השמדה קצין גרמני צעיר בשם כך וכך, לא ישכח אותו. התעלל בהם, והרע להם, והיה רוצח גדול. הוא אומר, ונעלם, אחרי המלחמה נעלם, לא יודעים איפה. הוא אומר, פתאום אתה רואה את התמונה, ואתה רואה את הזקן, ופתאום אתה מבין שרק בורא עולם יכול לסובב שמן על הכביש, ותמחה את זכר המלאק של מי שהתעלל בהורים שלך. זה לא להאמין איך נזכר. סוג של מחיית המלאק. היום אנחנו בימינו לא יכולים לעשות דבר כזה. אבל אם בורא עולם רוצה להעלים זרע המלאק, אז הוא יזמן שהמשפחה תעלים את אותו אחד שפגע במשפחה. מי יכול לתזמן כזה מין דבר, ומי יכול לגאול את אותו יהודי מסכן מהדמיונות שלו? תחשבו שהוא לא היה עולה על דבר כזה. כל החיים היה בדמיונות שמן שמן, אבל פגעתי בבן אדם, מה, מה אני אעשה? אבל עכשיו הוא הרגיש לא פגעתי, נקמתי. נקיתי. לא באשמתי, אבל נקמתי. הקדוש ברוך הוא סובב על ידי נקמה באותו צורר, באותו אדם שיצר לעם ישראל. לכן, כמו שאומרים, אין עניין לקחת את החוק בידיים. בנושא הזה, רק הקדוש ברוך הוא זה שיכול לסובב את המחאה האמיתית. מה כן שקשור אלינו? קודם כל זה לזכור, תמחה את זכר המלאק. אבל בפועל, בפרקטיקה, שאנחנו שואלים מה אנחנו יכולים לעשות, זה אותו המלאק פנימי. אותו יצר הרע פנימי, אותו יצר הרע שכל הזמן מנסה לקחת אותנו רחוק מעבודת השם. לנסות כמה שיותר להתגבר, כל אחד בניסיונות שלו. והקדוש ברוך הוא שולח לכל אחד ניסיונות. כל פעם שהתגברנו, מכינו. אפילו שעוד מעט אני אכשל. זה כישלון, זה הצלחה, אין קשר. מודדים כל דבר בנקודת הזמן שלו. הצלחתי, נלחמתי, שלי. נלחמתי, לא הצלחתי, לא קרה שום דבר במלחמה הבאה בעזרת השם. ככה יוצא כל דבר בניסיונות שלנו, זה תמחה את זכר המלאק ברמה הפרקטית והרמה המעשית. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם, שנזכה לראות בגאולה השלמה במהרה בימינו. טוב, אנחנו נגיד כמה הלכות עכשיו שקשורות לפורים. קצת הרחבנו בהמלאק, אבל בכל אופן פורים זה החג המשמח, כן? יש בפורים ארבע מצוות.
שחשוב מאוד להקפיד עליה. כדי שתזכרו, ולא יהיה לכם מסובך, אז הסימן שלהם זה מם, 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 ועוד פעם מם. ארבע פעמים מם. בואו נעשה מהר את החשבון. המם הראשון, המם הראשון, מקרא מגילה, לקרוא את המגילה. מקרא מגילה זה חובה גם על הגברים וגם על הנשים, כי כולם היו בנס. לא היה נס רק לגברים, זה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. אז כולם היו בנס, כולם צריכים לקרוא את המגילה. מתי קוראים את המגילה? בערב. בערב ובבוקר. אז בערב זה יותר קל, כולם הולכים לבית הכנסת וזה, יש קריאה. אבל צריך להקפיד, תדעו לכם שעיקר המצווה זה בבוקר. ובבוקר בדרך כלל כבר עייפים, משלוחי מנות, שוכחים. חשוב מאוד להקפיד על הבוקר, לא פחות מאשר מקפידים על הערב. כל היום אגב זה אפשרי, עד שהשמש שוקעת, אבל אני אומר לכם מניסיון, לא כדאי לחכות לדקה ה-90. אחרי זה יוצאים, באים, זה, פה, שם, כך, פתאום השמש שקעה ואנחנו פספסנו. לכן, אם אפשרי, מיד על הבוקר שקמים, אני משאר לעצמי שיש פה קריאת למגילה מרוכזת, שווה את המאמץ, את יודעת, הקדש חצי שעה, 40 דקות בערך זה זמן של הקריאה, אבל זה כבר המצווה הזו, המצווה הראשונה מאחורייך. המצווה השנייה, משלוח מנות. משלוח מנות זה צריך לשלוח את המצווה. אני מדבר על המצווה. אתם תחליטו מה אתם מהדרים. אבל המצווה זה משלוח אחד שמורכב משתי מנות. שני מאכלים. שני מאכלים או בקבוק קטן של יין ואפילו קופסת שימורים. אני מדבר על מינימום, אבל הרעיון פה, מתנות, מגבות, כל מיני סרוויסים, זה מתנה. אבל זה לא משלוח מנות. משלוח מנות זה אוכל, מנה, מנה, לאכול. שבן אדם פותח את הקופסה, מתחיל לאכול. אפילו אוכל שלא מבושל, זה בסדר, אבל פחות טוב. המהודר ביותר... ממתקים זה גם נחשב. כן, ממתקים זה מאכל, וזה זמין לאכילה. לא, זה לא בדיוק מנה, אבל זה בסדר, זה דבר שהוא נחשב. אבל, אני אגיד לכם את האמת, כי... הרבה פעמים יש כאלה שאתה מביא להם אוכל מבושל מבית כזה, מבית אחר, זה הוא אוהב, הוא לא אוהב, אפשר להשקיע ובסוף לא אוכלים. כשאתה קונים במארזים סגורים, הרעיון הוא לא להביא מתנות, אין בעיה להוסיף מתנה. זה בסדר לשים מתנה במשלוח מנות, אבל צריך שיהיה אוכל שם. האוכל זה העיקר, שתי מנות, וצריך לתת רק משלוח אחד. מוסיפים, כל מי שמרבה, מצווה גדולה, הרי זה משובח. לכן חשוב בבוקר, קודם כל את תקיימי את המצווה. תכיני לעצמך משלוח מנות אחד, שאת זה את נותנת לחברה, שכנה, או, המלצה שלי, למי שאת הכי פחות מסתדרת איתו. למה? כי זה הרעיון, זה הרעיון. הרי מה אמר המן? ישנו עם אחד מפוזר ומפורד, הם כל הזמן רבים אחד עם השני. מה אנחנו עושים? דווקא למי שהכי פחות מסתדרים איתו, דווקא לא נותנים את המשלוח מנות, להראות על חיבה ואהבה ולמודדו. לפעמים זה מוריד את הלהבות. לפעמים הוא אומר, וואלה, חשבתי שהוא לא סבל אותי, אבל הנה, תראה, הוא דפק בבוקר בחיוך ואמר פה, הוא משמח, והביא משלוח מנות. אני אומר לכם, הרבה פעמים זה סתם, זה ענייני כבוד, זה לא באמת דברים מהותיים, לא רבים באמת על דברים באמת. זה נפגע, הוא נפגע, הרבה משחקי כבוד. וברגע שמכבדים אחד את השני, תאמינו לי, המון דברים יכולים להסתדר. ורואים שזה סתם היה בלון הפוח, וזה לא באמת משהו מהותי. אבל אף אחד לא מוכן. פורים, תמיד יכול להיות הזדמנות טובה, איך אומרים, נמצא עם המסכה, לא צריך להזדהות, אפשר לבוא עם... העיקר לתת, אגב, חשוב שידעו מי נתן, כן? שיהיה פתק, לפעמים... בעיקרון יש הבעל לאישה, אישה לבעל? לא, לא נותנים, לא בתוך המשפחה. למרות שיכול להיות שהם הכי הרבה מסוכסכים, ושם נצא טוב, אבל אולי מטלות לאביונים צריך לעשות שם. לא, אני צוחק, אבל בכל מצב, זה צריך לתת לרעהו, לתת את זה בחוץ, לאנשים, אפשר בתוך המשפחה, אין בעיה, גיסים או גיסות או דברים כאלה. אישה לאישה ואיש לאיש. כן? לא, אישה לא נותנת לגבר. וגבר גם לא לאישה. שהוא ייתן לבעלה, היא יכולה לתת לאשתו. אבל נתינה היא מאישה לאישה ומאיש לאיש. עכשיו, דבר נוסף, זה המצווה השנייה, תשתדלו לעשות את זה על הבוקר. אחרי זה, יש לכם את כל היום, תתנו, תוסיפו, אבל לפחות את יודעת את המצווה עשיתי. המצווה הבאה, מתנות לאביונים. פה צריך לתת מתנות, מיעוט רבים, שניים. צריך לתת שתי מתנות לשתי אביונים. שני מתנות לשתי אביונים. מה זאת אומרת? מה זה מתנה?
מתנה זה סכום כזה שהבן אדם יכול לעשות סעודה. לאכול משהו. בפורים אנחנו לא משאירים אף אחד רעב. אז בדרך כלל זה משהו כמו, נגיד, מנה פלאפל עם פחית. זה מינימום, שבן אדם מקבל דבר כזה והוא לא רעב. אז משהו כמו 10-15 שקלים. תלוי איפה, תלוי מה שמים שם בכתוב פלאפל. אם שמים לחם, אז זה זול. ואם שמים חומוס, אז זה עולה יותר יקר. בקיצור. מה? בסדר, זה לא משנה, אני מביא פה את העיקרון. אני אומר קודם את הבסיס. קודם את הבסיס. צריך לתת שתי מתנות לשתי אביונים, זאת אומרת, לפחות שתי מנות פלאפל ופחית שתייה, לתת את זה לאביונים. אם אתם מכירים מישהו שהוא באמת אביון ונזקק, אז חשוב מאוד לתת לו, ולתת בפורים. אם באופן אישי לא תמיד אתם מכירים מצבים כלכליים של אנשים, אני משער לעצמי שפה יש רבנים או כאלו שמתעסקים עם העניין, והם מקבלים כנראה גם קצת יותר מידע פנימי מה קורה. לפני פורים, ולגיד להם לתת את זה. ואלה שנותנים לפני פורים יגידו שיתנו את המתנות בפורים. בדרך כלל ביום פורים עצמו מחלקים את הכספים לאנשים שמתאימים. אני משער לעצמי שיש כאן מספיק כאלו שמטפלים בנושא הזה בצורה טובה. אז לתת משהו כמו בין 30 ל-40 שקלים, שזה שתי מתנות לשתי אביונים. זה בשבילך. גם בעלך צריך לתת, וגם כל מישהו מעל גיל בר מצווה. אז תשקללו, גם הילדים, בנים ובנות. בנים מעל בר מצווה, בנות מעל בת מצווה, צריכים לקיים את המצווה. כל מה שאני אומר לכם, זה אותו דבר לבעל, ואותו דבר גם כל, זה פר בן אדם. אז לכן את אומרת, יאללה, נוסיף עוד 10 שקלים, עוד 15, תכפילי את זה במניין הנפשות, אין בעיה. עכשיו, אתם רוצים להוסיף עוד, לתת מתנות מהודרות יותר ולהגדיל את הסכומים, אשריכם ואשר חלקכם, זה כבר עניין של תוספת. אני מדבר פה על המינימום, כדי שאני יכול לסמן וי על המשבצת, להגיד את המצווה, אני קיימתי. עכשיו אני רוצה להוסיף על המצווה, זה תוספת וזה בסדר. אבל קודם כל, מהי המצווה? והמם האחרונה, משתה. משתה. טוב, זה החלק החגיגי והמשמח. צריך לעשות סעודה בפורים, ולהודות לקדוש ברוך הוא על זה שהוא נתן לנו יום כזה נפלא, ולעבוד אותו מתוך שמחה ומתוך קדושה וטהרה. אז עוד הפעם, מה עם ארבעת המצוות של פורים? מקרא מגילה, מתנות לאביונים, משלוח מנות, והדבר האחרון זה המשתה. זה קל לזכור, אבל המלצה שלי, כדאי לקיים את המצוות האלו, את המשתה אפשר יותר מאוחר, אבל את המצוות הראשונות, מקרא מגילה, מתנות לאביונים ומשלוח מנות, ממש על הבוקר. אני אגיד לכם למשל דוגמה מה אני משתדל לעשות. בדרך כלל ביום פורים משתדל לקום מוקדם בנץ, להתפלל, מיד אחרי התפילה כבר לקרוא את המגילה, אני מסמן לעצמי וי על מקרא מגילה. וכבר באותו המעמד אני כבר מביא לבוקר משלוח מנות, לפחות אחד, לתת למישהו. אז כבר אני עושה את המצווה של נתינת משלוח מנות, ובדרך כלל מגיעים אנשים שאחראים על ענייני הצדקה, ואני כבר מביא מראש את הכסף לבית הכנסת, ונותן את המצווה של המתנות לאביונים, שהם מחלקים את זה כבר לבו ביום, מחלקים את זה לאביונים. סיימתי את התפילה, את הבסיס עשיתי. עכשיו זה שער המתנות, זה שער הדברים, כל מי שמוסיף, מוסיפים לו והכל טוב. אבל לפחות אתה יודע, לפעמים בן אדם מהבלגן שקורה במהלך היום, יכול להגיע סוף היום ופתאום אתה רואה שאת זה שכחת וזה לא עשית, תורחים כל כך ושוכחים. טיפה המחשבה מראש, אפשר להתכנס ליום הזה, לעשות את המצוות הללו בצורה הטובה, והיא רצה בעזרת השם שיהיה לכולנו פורים שמח. בבקשה, שאלה. יש עניין לעשות את המשתה, להפות את המשתה לפני חצות היום? כן, יש עניין, על פי הסוד, יש עניין לעשות אותו על הבוקר. על הבוקר. לא, לא, ממש על הבוקר. את האמת אני אגיד לך, פרקטית, זה מאוד קשה. כי על הבוקר אנשים עוד לא קמים, עוד לא אוכלים, מה עכשיו ארוחה בשרית? זה לא בטוב, יש כאלה שזה הולך אצלהם בכל שעה. בסדר, אני לא אומר. אז אפשר לעשות את זה בערב חג. לא, בלילה למשל, הנה, הערה יפה. בלילה לא יוצאים ידי חובת משלוח מנות. יש כאלה אומרים, רגע, לא יוצאים ידי חובת משלוח מנות. בלילה לא יוצאים ידי חובת מתנות לאביונים. זאת אומרת, אפשר לתת ולהגיד שיתנו למחר, זה בסדר, שליח. אבל אם אני נותן לאביון ואומר לו, זה המצווה, נתתי לך עכשיו, בלילה לא יוצאים ידי משלוח מנות, לא ידי מתנות לאביונים, ולא ידי חובת משתה. אין בעיה לעשות ארוחה חגיגית בלילה, זה בסדר. אבל
תעשה עוד אבל צריך מחר, זה לא פותר את היום. בקיצור, המצווה של היום המתינה. עכשיו, מי שיכול לעשות מוקדם, שיעשה מוקדם. אבל אני מדבר פרקטית, זה די גם אנשים עד שמגיעים, ובבוקר מתארגנים ושולחים ותחפושות. בקיצור, זה לא, מבחינה מציאותית, זה לא כל כך עובד. אבל לא יודע מישהו שכן מסתדר לו ויצטרך לעשות איזה ארוחה על הבוקר. לא יודע, מי שעשה על הבוקר עשה, אבל... אני נתתי פה את הדברים הבסיסיים והפרקטיים. מפה כל אחד ישחק עם זה כאהבת נפשך. אני רוצה לסיים. עוד שאלה חדשה. בבקשה. העניין של תחילה לקרן. האם יש מצווה להשתקר? האם יש מצווה להשתקר? התשובה היא לא. התשובה היא לא. להתבשם. להתבשם, הכוונה אווירה הניחוחה. ראש טוב. כן, ראש טוב. כשאתה קצת חומרים, מתחיל לספר כל מיני סיפורים שחלק... לא שתייה. חלק כן וחלק לא. אבל ברגע, אבל ברגע שבן אדם כבר שותה יותר מדי, אז בדרך כלל גם הוא מתבזה וגם זה הכל נהרס. בקיצור, הכל נהרס. לכן יש עניין להתבשם. כל אחד ידע לפי מישהו ומשהו. ישתה קצת מעבר לנורמה, אחד שותה כל השנה כוס יין, ישתה עוד טיפה כדי שהוא ירגיש קצת יותר מבוסם. והוא יצא בזה ידי חובת המצווה. לא, לא צריך... אבל לא יודעים את זה כל החרגים. לא, משתקנים, אומרים מבית לבית החרגים. אבל למה? אני שמח. חלק עושים את עצמם. זה מקסים. לא יודע שמדברים איתם, הם באים בדרך כלל להטרים. תנסים לקחוף להם שטר לא טועם, תראי עד כמה הוא באמת שיפור. חלק הם ככה עושים אווירה. זה נורא שמח, זה נורא. הם לא עושים נזקים ולא שום דבר. אגב, זה דבר מאוד מעניין. אני הייתי פעם באיזה מעמד מסוים, והיה שם איזה בחור שכנראה שתה קצת יותר מדי. והוא פשוט, הוא השתכר כלות, כמו שאומרים. והוא התחיל לבכות ולהתפלל להשם שהוא רוצה להיות צדיק יותר. ולמה? זה היה מעמד מרגש. זה באמת היה מעמד מרגש. הייתי במעמד אחר שגם השתקר איזה בן אדם, והוא לא הפסיק להגיד דברי תורה בעל פה. פשוט ידעו שהוא יודע תורה, אבל לא ידעו עד כמה הוא יודע. הוא דיבר ודיבר, והכל חידושי תורה. למה? כי נכנס יין, יצא סוד. השאלה היא איזה סוד אתה מסתיר. אם בן אדם כל השנה מתפלל אלוקים, אני רוצה להיות טוב יותר. אם הסודות של הבן אדם זה ללמוד תורה שאף אחד לא ישים לב, אז בפורים, אם הוא שותה יותר מדי, אז כולם יודעים כבר מי הוא. אבל אם לבן אדם יש סודות אחרים, אולי לא כדאי לו להשתקר, שהשאיר את זה ככה. טוב, נסיים, נסיים רבותיי, בבקשה. אתה פספס בכל זאת את קריאת מגילה במשהו של היום. מה? פספס את פורים? אתה קריאת מגילה בפורים. לא, לא קרא את המגילה. אין לזה השלמה. חבל, שנה הבאה. אין השלמה. עבר זמנו, בטל קורבן. מגילה קשורה. כן, גם בבית. יש מישהו שקורא בבית, זה בסדר. אבל יש כמה שעות פה, יש גם בסדר. קוראים מצבים לפעמים שמפספסים. לא לחכות, המלצה שלי לא לחכות לאחד. תארגנו את הסדר יום שאתם יכולו להתפנות בזמנים המתאימים. טוב, אני רוצה לסיים. בחידוש קטן, כמדי מפגש, אנחנו, יש לנו חידוש קטן בספר זרע שמשון. את החידוש הזה אנחנו מקדישים אותו לעילוי נשמתו של המחבר, רבי שמשון חיים בן הרב נחמן מיכאל, שזכותו תגן על כל המשתתפות והמשתתפים כולם בעזרת השם ועל בני ביתכם. טוב, בפרשת השבוע אומר הזרע שמשון, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו לבנות את המשכן, על כל הכלים ועל כל הדברים שהיו במשכן. אחד מהכלים, לכאורה לא כל כך המסובכים, הייתה המנורה. אבל משום מה שמשה רבנו בא לבצע את בניית המנורה, הוא נתקע. הוא לא הצליח לעשות את המנורה. הוא בנה את הארון עם הכפורת ועם הכרובים. מערכות באמת עבודות אומנותיות הרבה יותר מסובכות. כשהוא הגיע למנורה, משה רבנו נתקשה. עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא אמר לו, וזה מעשה המנורה מקשה זהב. אומר המדרש שצביע לו על מנורה מאש. אמר לו ככה, אתה רואה זה, ככה, תעשה כזה דבר. העתק הדבק. וגם משה רבנו עדיין היה לו קשה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, תיקח כיכר זהב, זרוק אותו לאש,
והמנורה תעשה מאליה. וכך באמת היום. זה כאילו תעשה את המינימום, זרוק אותו לאש. שואל הזרע שמשון שאלה, והיא באמת שאלה קשה מאוד. הרי משה רבנו קודם כל למד מצוות הרבה יותר מסובכות, כמו פרה אדומה, שזה משהו שאף אחד לא הבין ורק משה רבנו ידע. הוא הרכיב את המשכן, מערכות של תביעה ואומנות בזהב ובכל סוגי המתכות ושל העץ, והוא עשה את זה בצורה מדהימה ונפלאה. למה הוא נתקע במנורה? מה הייתה הבעיה במנורה למשה רבנו? אומר הזרע שמשון, לא הייתה פה בעיה פרקטית. הוא עשה דברים יותר מסובכים. הבעיה של משה רבנו הייתה מה מסמל את המנורה. והוא לא הבין, בגלל שהוא ידע מה המנורה מסמלת, הוא לא הבין מה הקדש ברוך הוא רוצה שהוא יעשה. אומר הזרע שמשון, מה סימלה המנורה? אומר הזרע שמשון, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל ששלמה המלך בנה את בית המקדש, כמה מנורות היו בבית המקדש עצמו? היו 10 מנורות. הוא עשה 10 מנורות, כמו של משה רבנו, מנורה אחת. שלמה המלך עשה 10 מנורות מזהב, כי לא היה חסר שם תקציב, עשה 10 מנורות מזהב. למה הוא עשה 10 ומשה רבנו עשה 1? אז מסבירים המקובלים שהמנורה מסמלת על אור. וכל קנה זה כנגד אומה אחת מאומות העולם. כיוון שלמנורה היה לה 7 קנים, עשה שלמה המלך 10 מנורות, אז כמה קנים היה? 70. 70 קנים למנורה. אמר שלמה המלך, אני אכופף את 70 אומות העולם. למה שיכירו באור של האלוקים, יכירו באור התורה. אמר שלמה המלך, בניתי את בית המקדש, זה אור לעמים, אור לגויים. המנורות היו כנגד 70 אומות העולם. בא משה רבנו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, תכין מנורה אחת. אומר משה רבנו, למה מנורה אחת? אני לא אמור להיכנס לארץ ישראל? אני לא אמור לבנות את בית המקדש? משה רבנו חשב, הוא לא ידע שהוא לא ייכנס לארץ. הוא חשב שהוא עומד להיכנס לארץ, והדבר הראשון שמשה רבנו היה עושה, בונה את בית המקדש, הוא לא היה מחכה לשלמה. אם אני בונה את בית המקדש, אני אביא כבר את עם ישראל למנוחה ולנחלה. אם אני אביא אותם למנוחה ולנחלה, נביא את העולם כולו לתיקון. ריבונו של עולם, למה אתה אומר לי מנורה אחת? למה אתה לא אומר לי 10 מנורות? נתקשה משה במעשה המנורה, למה אחת ולא 10? אמר לו הקדוש ברוך הוא, כבר נגזרה עליך גזרה. במצרים כתוב שמשה רבנו התלונן ואמר, בורא עולם, כמה סבל אתה עושה לעם ישראל? אמר לו הקדוש ברוך הוא, נראה לך שאני עושה סבל לעם ישראל, אתה תראה את אשר אעשה לפרו, אתה תראה מה אני אעשה לפרו. אבל שימו לב להדגשה, אמר לו, אתה תראה מה שאני אעשה למי? לפרעו. אבל אתה לא תראה מה שאני אעשה ל-31 המלכים בארץ ישראל. ושם כבר אתה לא תזכה להיכנס. הייתה גזרה למשה רבנו, שמשה עוד לא היה מודע, שהוא לא נכנס לארץ. לכן אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה תכין מנורה אחת בעלת 7 קנים. למה רק 7 קנים? הסיבה לכך, כי בארץ ישראל כמה עמים ישבו? 7 עמים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה עכשיו רק משפיע על ארץ ישראל. התיקון השלם, או זה תקופה מאוחרת, זה שלמה המלך, זה בית המקדש, זה לא קשור אליך. ומשה רבנו כל כך היה לו קשה, עד שהקדוש ברוך הוא הראה לו את זה באש. זו גזרה. גזרתי גזרה, ואף אחד לא יכול לבטל את הגזרה הזו. משה רבנו באמת לא נכנס. השבוע הזה, זה זין באדר. זין באדר, נכון? לא מחר, יום חמישי, כן, מחר בערב, יום חמישי, זין באדר, יום פטירתו של משה רבנו. משה רבנו לא זכה להיכנס, ואולי הוא נפטר בזין כנגד שיבת קני המנורה, אולי בזה גם היה לו קשה, על השבע, אבל בכל מצב משה לא זכה להיכנס לארץ ישראל, מי שהכניס היה תלמידו יהושע, ולימים שלמה המלך שבנה את בית המקדש. אנחנו היום מצפים שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יגאל אותנו אחרית כראשית, כמו שנגאלנו בניסן, נזכה בעזרת השם גם לחודש הזה, חודש של מהפך, חודש שנצא מגלות לגאולה בעזרת השם במהרה בימינו אמן. תודה רבה לכולם על ההקשבה.